עכשיו אנחנו נעשה את ההדגמה על התחנות הקשבה. אנחנו עובר מכל החלקים של הגוף כדי לעשות איזושהי הערכה למצב של הגוף. בעצם, אם אנחנו עושים את זה נכון, אז פשוט זה יכול להדהים, לא להרדים, אלא להדהים את האנשים. פתאום אפשר לבדוק, וואו, יש משהו שזה הגל בצד שמאל, זה לא הולך. חבל שאת אמרת לי את מה שבעיה עם הרגל. נכון, זה פה, נכון? אני לא מגלה. אז פשוט אפשר, וזה משהו די אובייקטיבי. אפשר מישהו שאני יכול לבדוק, ומישהו אחר גם כן ירגיש את זה, בגלל שזה בעצם זה פיזי, זה מאוד עדין, זה משהו על הגבול של, כמו שאמרנו, על העולם של הפיזי והעולם האנרגטי, אבל אנחנו צריכים להתרכז על מה שיש בעולם של הרקמה רכה. מהחלק הכי חיצוני, דרך השרירים, עובר לדרך של המערכת של הרקמה רכה, תוך העצבים, ובמיוחד החלק המרכזי, שזה החוט השדרה והמוח, כל העטיפה. אז בעצם אנחנו יודעים הגל הקרניאלי יש איזשהו שלב של התרחבות והתכנסות. בגלל זה אני שלחתי כמה סרטונים שאתם יכולים את שני המצבים שיש את ההתרחבות והתכנסות. כשאנחנו בודקים, יש שני דברים שאנחנו צריכים לדעת. א', לא תמיד מיד מרגישים. לפעמים שמים את הידיים על הגוף, על החלקים של הגוף, ולא מרגישים כלום. אולי יש שתי סיבות. הסיבה הראשונה זה בגלל שהגוף צריך להכיר את הידיים, והידיים צריך להכיר את הגוף, עד שיש איזשהו חיבור, ממש אנרגטי. עם המטופל, לפעמים זה לוקח זמן. יש איזשהו זמן שצריך איזשהו קשר. התחברות. אם לא מרגישים את זה מיד, פשוט להמתין. וגם כן, הגוף מגיב לכוונות. להגיד, לא צריך את זה בעל פה, פשוט להגיד. אני רוצה להרגיש את הגל הקרניאלי שלך. המקרה השני, וזה קרה לי הרבה פעמים ולא ידעתי את זה, לפעמים כשעושים את המגע, ואני עושה הרבה כזה כוונה כדי להתחבר, פתאום אני לא מרגיש כלום. בעצם זה נכנס כבר טיפולי. זה מה שאני עשיתי ושלא ידעתי, שאני גרמתי למצב של נקודת רוגע, שיש עצירה של הגל. כשיש עצירה של הגל, נלמד שזה כבר נכנס לטיפול. כאילו שדילגתי על השלב של ההבחנה ונכנסתי כבר לטיפול. זה בסדר, אבל איך אפשר, פשוט בהתחלה רוצים לעשות איזשהו אבחון, איזשהו בדיקה, איזושהי היכרות עם מה קורה עם הגל, מה קורה משני הצדדים. רוצים לעשות איזושהי הבחנה, איפה השורש של הבעיה. כן, לדוגמה, אם אנחנו רוצים לדעת איפה יש את השורש של הבעיה, אחת הדוגמאות, אם אנחנו מרגישים לדוגמה שזה נתקע פה, ופה, זה הולך יפה פה, סליחה, זה הולך ככה בהתרחבות, התכנסות, פה זה לא, זה תקוע. ופה זה הולך התרחבות וזה גם התרחבות. אז מה שאני יודע, שיהיה משהו הבעיה בין זה פה. שיש משהו ברקמה רכה שזה תקוע, שזה לא נותן את האפשרות. זה איך אנחנו יכולים לעשות, איפה יש את הבעיה. יכול להיות שיש כמה בעיות. פתאום זה הולך ככה טוב וזה לא הולך טוב. פתאום זה הולך, שניהם הולך טוב. פתאום זה צד שני הולך טוב וזה נעצר, או זה
זה לא שזה נעצר, או זה מאוד איטי, או זה לא נותן את ההתרחבות, ההתכנסות, צד שני. זה יכול להיות להתחלף. והם יהיו קשורים אחד לשני? מה זה? מה? לא הבנתי. אם למשל יש שפה זה מתרחב ופה לא, ואז פה זה לא מתרחב ופה כן, אז אם זה וזה קשורים. יכול להיות כן, יכול להיות לא. יכול להיות שבגיל 5 נתקעתי ברגל, ועדיין יש משהו שאיזשהו צלקת בפנים, ויכול להיות שאני קיבלתי משהו מכה בכתף, שזה לא בהכרח זה קשור. יכול להיות שזה כן קשור, כשיכול להיות שהטראומה נכנס לרגל וזה משפיע על הגב. יש מתיחה מהרגל לגב, וזה גורם למצב של אי איזון של האגן. וזה השפיע, מזה האי איזון של האגן השפיע על המערכת בתוך החוט השדרה, וזה משפיע על העצבים, ובגלל זה הבן אדם יש לו כאבי בטן. ומזה זה הולך לפה, זה קשור וזה עדיין מושך וגורם למצב שיש לו בעיה של מפרק פה וזה גורם לכאבי ראש. אז לפעמים רואים יש משהו שזה קשור וכל זה מתחבר ברקמה רכה של הגוף. זה היופי של העבודה, זה כיף. רכבת. מה? זה רכבת, זה נקרא... זה הרכבת, כן. הרכבת מתקרבת. זה יכול להיות, זה מתפשט, זה מושך. יכול להיות כן, יכול להיות לא.